יהיה לי מילוי חיסרון יותר גדול. וכשאתה מסתכל על זה שהוא רואה שכאילו שכל אהבה בסדר לא נגמרות, אז זה כאילו גלגל כאילו. לא משנה, זה עניין אחר, אבל בעיקרון, למה אנשים מחפשים אהבה? אהבה זה רגש, שאנשים מחפשים אותו, כי הוא ממלא אצלהם הכי הרבה תחושת חסר, יש לבן אדם רצון בסיסי, שהזוגיות ממלאת את זה אצלו הכי הרבה. עכשיו, בעיקרון, מצד האמת, אנשים מחפשים אהבה בלי קשר לזוגיות. בן אדם מביא ילדים בשביל, גם בשביל סוג של אהבה, יאהבו אותו, הוא יאהב אותם. Mm-hmm. הוא רוצה שיאהבו אותו, רוצה שיאהב אותם. בן אדם מחפש חברים, רוצה שיאהבו אותו, לאהוב אותם. בן אדם מלא דברים. בן אדם רוצה לחוות את התחושה של האהבה. והוא מחפש מה ייתן לו את התחושה של אהבה. עכשיו, בזוגיות זה המקום שבו אתה יכול כאילו לבטא את תחושת האהבה הכי הרבה. זה הרעיון. זאת אומרת, בן אדם מכור לתחושה, לחוויה, ואסוציאטיבית מתחבר לו בראש שככה וככה הוא חווה את התחושה הזאת, אז הוא רוצה את הדבר שיביא לו את התחושה. ואז בעצם זה כאילו יש לו איזה התנאה לאושר של זה. כן, זה הקטע שלה כמו NLP. מישהו שאל אם אני עושה NLP, אז אני עושה, מצד אחד אני עושה NLP, כי אני מנסה להביא לך עוגנים של שכל, אבל מצד שני אני נגד NLP, כי אני רוצה לנטרל לך את העוגנים, שאתה תפעל מתוך מקום אובייקטיבי, לא מתוך מקום של עוגנים. אבל זה בפני עצמו, זה היה ממש בקצרה על שני הזה. אבל מה שאני אומר, בן אדם, כל המוח שלו עובד אסוציאטיבי. הוא זוכר שכשהוא הלך מחובק עם מישהי, הוא הרגיש מאושר. אז זה מה שהוא רוצה, זה כל הסיפור. זה נקרא תאיה. כן, למה? כן, כי הוא רוצה את החוויה, הוא לא רוצה את הדבר, הוא רוצה את החוויה. עכשיו, ולמה הוא רוצה, זה ברור עד כאן הגיוני? ולמה הוא רוצה את החוויה? כי זה הדבר הקרוב ביותר למה שהוא באמת רוצה. זאת אומרת, איך אני עכשיו, כשאני אומר זה הדבר הקרוב ביותר למה שהוא באמת רוצה, זאת אומרת שאני בעצם אומר שהוא לא באמת רוצה את זה, את הזוגיות. איך אני יודע שהוא לא באמת רוצה את האהבה הזאת? כי עובדה של אף אחד זה לא מספיק. לא, כי עובדה של אף אחד זה לא מספיק. לא רק את זה. בן אדם יגיד, למה אתה אומר שאני מחפש אהבה כתחליף למשהו אחר? זה לא התחליף, זה המקורי. אבל מה ההוכחה שזה התחליף ולא המקורי? כי עובדה שלא משנה כמה אהבה תהיה לך, אתה תמיד תרצה יותר. זה סימן שזה לא המקורי. כאילו יש איזה משהו שבסוף שיש לך אותו, הוא אמור למלא אותך. עכשיו, זה לא, אתה אף פעם לא יכול להגיד, הנה, מצאתי את האהבה, אני לא מחפש יותר אהבה. אתה תמיד רוצה עוד אהבה, לשדרג את האהבה, להגדיל אותה. מה השכל שלה? רגע, אז קודם כל זה אומר שתחושת האהבה שבן אדם מחפש היא הדבר הקרוב ביותר למה שהוא רוצה. יש אותך, אתה בן אדם, אוקיי? יש לך תודעה. מה זה תודעה? שאתה אומר אני קיים. עכשיו התודעה הזאת רוצה משהו מסוים, והדבר הקרוב ביותר למשהו הזה, כאילו החיקוי הכי דומה למקורי, זה אהבה. עכשיו זה או אהבה בזוגיות או אהבה של רווקות, או אהבה כזאת או אהבה כזאת. אני חושב שאומרתי זה משהו נראה לי שאם יש לי את התודעה ויש כאילו שזה אני, נכון? Okay. אז אני תמיד עושה את מה שהכי נראה לי ברגע הזה כדי לקבל את מה שאני רוצה. זאת אומרת, כל דבר. אם אני נח, עומד, יושב, הולך לשירותים, הולך לאכול, הולך לחברים, בא לפה, זה כאילו, התודעה שלי, זה מה שהכי ממלא אותי באותו רגע, ולא משנה מסך כל הדברים שיש שאני יכול. זאת אומרת, ממה שיש ביכולת שלי למלא באותו רגע, אתה בכל רגע בודק מה הדבר הכי טוב עבורך. אם כרגע הייתה שריפה, היית בורח, כי אתה אומר, יותר טוב לי לברוח. לא, נגיד, עכשיו אתה יוצא, אתה אומר, לא, נכון שזה מאוד טוב, אבל יותר טוב לי להיות שם. לא, שאלה אם ההבנה הזאת, אני יכול כאילו לקחת את זה למקום אחר. ההבנה הזאת היא רלוונטית לכל התחומים, שאנחנו מסבירים למה בן אדם מחפש אהבה, זה למה הוא מחפש את כל הדברים. זה לא דווקא אהבה, אבל כל הדברים אותו דבר. עכשיו, איך אני יודע עוד דבר, שבן אדם לא מחפש אהבה, שזה רק החיקוי של המקורי, בגלל שבן אדם לא מחפש רק אהבה. אם באמת אהבה זה הדבר, למה אתה מחפש עוד דברים? אם זה הדבר האמיתי, אז היית צריך, אז הבן אדם היה מגיע למצב שזה ממלא לו את הכל, שהוא לא רוצה שום דבר מעבר. אבל בפועל בן אדם מחפש אהבה ועוד דברים. זאת אומרת שזה לא המקורי, הוא מחפש, זה רק ביטוי של משהו. ביטוי של מה זה? ביטוי של מה זה? עכשיו כדי לגלות מה? זה קשור לכל אחד או שלא?
זה תמיד קשור. בסוף קשור לגירוש לגן עדן אולי, אני יודע. כן, אז בוא נסביר. אז אני אסביר לכם למה אני אחפש אהבה. אלוהים ברא את אדם הראשון. איך הוא ברא אותו? לבד ברא אותו, נכון? לא בזוגיות. בהתחלה הוא היה לבד. הכסף, כן. את תוציאו לו פנשמה. אלוהים ברא את אדם הראשון לבד. שנייה, עכשיו תקשיבו את הסיפור. אתה לא היה מורה, עד שהגיע אישה. אלוהים ברא את אדם הראשון לבד. מה הכוונה ברא את אדם הראשון לבד? הכוונה שכל אחד הוא בפני עצמו. עכשיו, אלוהים צרף לאדם הראשון את חווה. מה הכוונה את חווה? את מה שלא אני. יש את האני ויש את הלא אני. כאילו, אלוהים ברא את חווה, הכוונה אני ולא אני. זה הזוגיות הראשונה בעצם. כן, שבפועל, מה שזה אומר, שגם כשהוא ברא את אדם הראשון, אז ברגע שאתה אומר לא אני, זה כבר חווה. אלו אני ולא אני, הלא אני הוא החווה שלך. עכשיו, השאלה היא זה איך הוא מנהל אינטראקציה עם חווה. כי יש מצב שהנפרדות היא טובה עבורך, ואז אתה בגן עדן, ויש מצב שאתה מקשיב לנחש, שאומר לך בוא תגיד זה טוב וזה רע. מה אמר הנחש? בוא תגיד זה טוב וזה רע. עכשיו, הוא לא יכול להגיד לאדם הראשון תגיד זה טוב וזה רע, זו דרך חווה. זאת אומרת, היצר הרע כאילו... הוא אומר לך בנפרדות, הוא לא יכול להגיד לך מתוך השכל הפנימי שלך תגיד זה טוב וזה רע. דרך חווה הוא מנסה להגיד לך תגיד זה טוב וזה רע. זאת אומרת, הוא אומר לך בנפרדות תגיד זה טוב וזה רע. עכשיו, מה קרה ברגע שהוא... עכשיו, הייתה לו זוגיות שהיא הייתה טובה בעיקרון, אבל הוא הרס את הזוגיות, ואז גרשו אותו מגן עדן. אדם הראשון גרשו אותו מגן עדן. מה זאת אומרת? מה הכוונה גרשו אותו מגן עדן? הכוונה היא שהחיים שלו הפכו להיות גיהנום. זה הכוונה. מה זה לגרש מישהו מגן עדן? הוא מפסיק להגיד שהוא בגן עדן. עכשיו, הבן אדם, למה בן אדם לחפש אהבה? כי הוא רוצה לחזור לתחושה המקורית שהייתה לו לפני החטא שלו. זאת אומרת, הוא רוצה לחזור לתחושה של האחד. זה אפשר יהיה שהוא לחזור לשם? זה סיפור אחר. רצונות? אם אתה תבין את המנגנון, אתה תמצא את הפרצה איך לחזור אחורה. אבל בעיקרון, בן אדם שמחפש נגיד כסף, למה הוא מחפש כסף? כי הוא רוצה להרגיש שהוא בטוח. מה זה ביטחון עצמי? שאתה חובש את האלוהים. מה זה אהבה? שאתה אוהב מישהו, אתה בעצם מרגיש שהוא אחד איתך. כמו שאתה אוהב את היד שלך, אתה אוהב מישהו אחר. עכשיו, מי אוהב מישהו אחר כמו שהוא אוהב את עצמו? אלוהים, כי זה הוא. עכשיו, שבן אדם רוצה שאוהבו אותו, מי רוצה ש... למה, מה זה רוצה שאוהבו אותו? זה כמו אלוהים, גם כן. כי אלוהים הכל זה הוא, אז הכל אוהב אותו. כאילו מהצד של אלוהים, הכל זה כרצונו. אז כל העולם אוהב אותו. צריך להיות איך שלא מסובב את זה, כל התאוות, רצונות, סיפורים עניינים, זה בסוף הרצון לחזור להיות אחד. זה העניין. הבנת? עכשיו, אלא מה? שלזוגיות יש שתי יתרונות וחסרונות, וכו' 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 וכו'. וכולם יודעים שיש חסרונות, מלא חסרונות, וזה גם לא ממלא אותך. אנחנו יודעים שזה לא עובד, אבל אז עוד הפעם... אבל זה יותר טוב, אבל זה יותר טוב, אבל כי אין להם אלטרנטיבה אחרת. זה כמו נגיד בן אדם שאין לו אוכל טוב, אז הוא אוכל אוכל מקולקל, אבל כי אין לו משהו אחר. תבין, עכשיו מה שאני מציע זה שיש פטנט. תבדוק, בן אדם שישב עם עצמו, ידמיין שיש לו זוגיות טובה, אהבה, אוקיי? קסם. ראית? זה אותי יש פה אנחנו בעולם הקסמים, נטפל בעניין. עכשיו תקשיבו, מה שאני אומר זה כזה דבר, בן אדם שידמיין את הזוגיות הכי טובה בעולם, הכי אופטימלית, וינסה ליהנות ממנה בדמיון. עכשיו, אתה נהנה מהרגש שיש שם, לא מהזוגיות, אלא מהרגש שיש שם, ותנסה להבין למה אתה מרגיש את הרגש הזה, ואז תנסה להשיג אותו גם בלי זה. זה הרעיון, ואם תמצא את הדרך, אז הסתדרת. הבנת? מה זה להשיג את זה בלי זה? בדיוק. דמייני זוגיות טובה. דמייני הכי טובה. הכי טובה. עכשיו, דמייני כמה טוב את מרגישה. עכשיו, תנסי לראות איך אני יכולה להרגיש את אותו טוב בלי זוגיות. להכניס, כאילו, לבוא סתם אותך, יכול להחליט, כאילו... איזה מילה אהבה, או הרגש הזה, זה לא אומר זוגיות עם כל דבר שאתה... אני רוצה לתת לכם דוגמה, נגיד בן אדם, אין לו ביטחון עצמי נגיד, ואז הוא מוצא זוגיות, וזה כאילו מראים לו את הביטחון. אבל למה זה מראים לו את הביטחון? כי יש מישהו, אז הטיפשים יגידו, מה זאת אומרת? כי הוא בזוגיות. אז אם אתה טיפה מתבונן, רגע, למה הזוגיות גרמה לו להרגיש טוב? כי בזוגיות היה מישהו שדאג לחזק אצלו את הנקודות הטובות שלו. מה זה זוגיות? זה מישהו שאומר לך, אני רוצה אותך. נכון. אז אם מישהו רוצה אותך, זה מחזק, אתה אומר, מה, מישהו רוצה אותי? מה, אני טוב?
אז אתה מרגיש טוב, אז אתה, זה בעצם גורם לך לשכנע את עצמך שאתה טוב. זה הרעיון. הגיוני? עכשיו, זאת אומרת שאם היית מצליח לשכנע את עצמך שאתה טוב, בלי הזוגיות, אז לא היית צריך את הזוגיות. מה שנקרא, למה לא? ואם אתה רוצה לעצמי שלו, אתה רוצה לשלם עם עצמך, אתה רוצה עוד מישהי שהיא גם שלמה עם עצמך, ועל הכיף אגב, מה? אני לא רוצה... אני אמרתי שאם יהיה לך טוב לא תהיה בזוגיות? לא, אמרתי שאם תהיה לך טוב לא תהיה צריך את זה. לא יהיה צריך. אני אתן לך דוגמה, אכלת לאחרונה סוכריה? מתי שוב בשנה האחרונה? כן. היית צריך לאכול סוכריה או שבחרת לאכול סוכריה? לא, הרגשתי שיש לי צורך את זה. אוקיי, אבל אכלת פעם משהו שאתה לא צריך, ורק בשביל הכיף. כן, בין השנושים למיניהם. יפה, השנושים, אתה אוכל, למרות שאתה לא צריך, נכון? אז מה שאני אומר, שזוגיות זה לא, או כל דבר בחיים, זה לא אמור לבוא במקום של אני תלוי בזה, אני אומלל, חמור אליי. אבל אנשים עושים את זה, זה גם מקום הכי טוב שקורה. אני מסביר לך מה זה זה, אני עניתי לא בסך הכל. אני אומר לך שאם אתה תדע לאהוב את עצמך בפנים, אז אתה בעצם, אתה הסורס, כאילו המקור אנרגי הוא מבפנים. אז אתה לא צריך מבחוץ שיגידו לך, אוהבים אותך, איזה נחמד אתה, איזה טוב אתה, פרגנו לי. זה לא צריך לבוא מהמקום הזה. אחר כך אתה רוצה, כמו שאתה אוכל נשנושים, כמו שאתה נוסע לטיול, אתה לא חייב, אתה יכול אבל לנסוע לטיול, יכול לא לנסוע לטיול, נכון? אתה עושה את בשביל הכיף, אז אתה יכול לעשות את זה גם בשביל הכיף. אתה אבל לא תלוי בזה, זה לא שאם לא יהיה לי, אני... או אתה כבר מדבר על כמה אופציות יש לזוגיות. אז יש הכל. זוגיות שרק מנשנשים אותה. לא, אני אומר, הסיבה שאתה רוצה, הסיבה, מה מניע אותך לחפש זוגיות? האם רע לך שאתה לבד, או שאתה אומר, טוב לי שאני לבד, טוב לי שאני פה, ובכל זאת אני רוצה ללכת לשם, לטייל. ממקום שווה. כן, המקום של הטוב, המקום של הטוב. ואם אדם כאילו נכנס לעצמו כזה, עושה לעצמו אוטו סוגרציה שלו בסדר. רגע, אז מה באתי לומר? רגע, מה באתי לומר? מה שאני אומר על אהבה זה נכון. רגע, שנייה, חכו, רגע, שנייה. מה שאני אומר על אהבה זה נכון לגבי כל תחום.